5 years we're living here in Maale Jumi. ארץ ישראל זה לא ארצות הברית, זה לא פלסטינית, זה ארץ ישראל. Because I'm standing up for, I think we should start building everywhere in Maale Jumi that there's a piece of land. And not let anyone tell us what to do. ואל תתייאשו. כי אם אני הייתי מתייאש, אני אומר לך את האמת, בפרנס העיר הם מתייאשים, העיר הזאת לא הייתה נראית ככה, הייתה נראית רק עם 10,000 תושבים. אני פשוט רוצה להודות ללימור וליאור על היוזמה שהם לקחו על עצמם. כן, תודה לכולם באמת שבאתם, רואים שאכפת לכם. כולנו רוצים לבנות כאן במבשרת אדומים, להרחיב את מעלה אדומים. אני עברתי עם המשפחה שלי למעלה אדומים לפני 20 שנה בדיוק, והחלום שלי ושל החברים שלי זה להמשיך כאן דור שני, שלישי, ובעזרת השם עוד הרבה. כרגע הבעיה הכי גדולה שלנו היא שאין פה מספיק דירות. המון המון אנשים רוצים לבוא ולגור במעלה אדומים, לגור פה באזור בכלל, ואין להם דירות. יש פה סיסמה מאוד טובה, דור שני, מה כתבתם שם? דור שני דורש דירה. ביבי נתניהו צריך לקחת בחשבון. העיר הזאת מגייסת כל שנה מאות בחורים, וגם משתחררים מאות בחורים, שבאים לעיר הזאת ורוצים לקיים ולגדל את הדור הבא פה. מר נתניהו, יש לך פתרון לאנשים האלה? אל תשב שם בתוך, בגבעת השן ולא יענן אותך מהדברים האלה. תקום ותעשה מעשה. לא אובמה ולא מזן, אף אחד לא רוצה אותנו. אנחנו צריכים לקבוע עובדה ונגמר הסיפור. יש לנו ראש עיר בני כשריאל, כל העיר עומדת אחריו, כל הזמן שהוא יקבל אנחנו נתמוך בה, ואם בישיבת מועצת העיר הקרובה הוא יגיד אני הולך לבנות 4,000 יחידות דיור, כל העיר הזאת תעמוד אחריו על רגליים אחוריות, ונראה מה יעשו בממשלה. למה בהר חומה כן ופה לא? בביתר עילית בונים אלפי יחידות דיור. מה קרה? האמריקאים לא רואים את ביתר עילית? הלוויינים שלהם מצלמים כל דירה, כל מחסן, כל קופסת גפרורים ביהודה ושומרון. ואם נתניהו יעשה צרות, אנחנו לא נקים כאן מטה בחירות. שהוא יקים כאן את המטה בחירות. אבל אני רוצה לומר לכם, אם תושבי מעלה אדומים יהיו אדישים ולא יגיעו בהמוניהם, כל מה שאת תעשי, אמרו, כל מה שאני אעשה, זה לא יעזור. אם החבר'ה אדישים ולא רוצים, אז מה אנחנו נדרוש מהממשלה לעשות? לכן צריך להביא את כולם, צריך להסביר לכולם. היום בשבילי זו הייתה יריית הפתיחה, ואני אומר לך שאני מאמין שאכן זה יתקדם.